בואו נפתור שאלה בחמש יחידות בחקירת פונקציה מתוך הספר של בני גורן. זו שאלה ארוכה, השאלה בעצם מסכם את הנושא הזה. אנחנו נפתור אותה, וכמובן מי שמגיע לשאלה ולא רוצה לצפות בכל הסרטון יכול להריץ את הסרטון ולגשת את הסעיף הספציפי המסוים. נתונה לנו הפונקציה הזו. A לא ידוע, A זה פרמטר שגדול מ-0, ואנחנו נבצע את החקירה בעזרת פרמטר. זאת אומרת, אנחנו נבטא את התשובות בעזרת A. בואו נתחיל מסעיף א'. סעיף א' אומר, מצאו את תחום ההגדרה. תחום ההגדרה, אנחנו לא רוצים שהמכנה יתאפס, ולכן אנחנו נבדוק מתי מכנה מתאפס. X בריבוע מינוס A בריבוע שווה ל-0. X בריבוע שווה A בריבוע, ואם נוציא שורש מכל אגף, נקבל ש-X שווה פלוס מינוס A. כן? שיש לנו מספר בריבוע, כמו 4 בריבוע, שזה 16. שורש של 16 זה גם פלוס 4 וגם מינוס 4. אז גם פה יהיה פלוס A ומינוס A. כלומר, A ומינוס A מאפסים את המכנה, ולכן אנחנו לא רוצים ש-X יהיה A ומינוס A. X שונה מ-A ו-X שונה ממינוס A. נעבור לסעיף ב', מצא את נקודת החיתוך של הפונקציה עם הצירים. חיתוך עם ציר Y, בואו נתחיל עם חיתוך עם ציר Y, אנחנו נציב X שווה 0, אפילו אפשר לעשות את זה בעל פה, בעצם אם אני מציב פה 0, כל הביטוי מתאפס. 0 חלקי 0 בריבוע מינוס A ברביעית, או מה שזה לא יהיה, העיקר זה מספר, 0 לא מאפס את המכנה. אז 0. אז יש לנו חיתוך ב-0, 0. כנ"ל, אם אני מחפש חיתוך עם ציר X, אז אני אציב Y שווה 0. Y שווה 0, אין צורך, מספיק להשוות מונה ל-0. ברגע שמונה 0, אז כל הפונקציה מתאפסת, אז חזרנו לאותה נקודה, 0, 0. אני עושה את הדברים האלה בעל פה, כי זה דבר טריוויאלי. בואו נמשיך הלאה. מצא את הסימפטוטות. לסעיף ג', מצא את הסימפטוטות של הפונקציה המונחות לצירים. הסימפטוטה האנכית והסימפטוטה האופקית. הסימפטוטה האנכית, קל לנו לראות, היות ותחום ההגדרה הוא x שונה מ-a, ו-x שונה ממינוס a, אז לכאורה צריכות להיות לנו הסימפטוטות האנכיות ב-x שווה a, x שווה a, x שווה מינוס a. אבל למה אמרתי לכאורה? אנחנו עלינו לבדוק שזה לא חור, שזו הסימפטוטה. כלומר, בדיקה ראשונה שאני אעשה, A, הוא מאפס את המכנה, אני יודע. אני בודק אם הוא גם מאפס את המונה. במקרה שלנו לא מאפס את המונה, ולכן זאת תהיה הסימפטוטה האנכית. כנ"ל מינוס A, אנחנו כבר יודעים שזה מאפס את המכנה, נבדוק אם זה מאפס את המונה. לא מאפס את המונה, זו הסימפטוטה האנכית. אם זה היה מאפס את המונה, היינו צריכים לעשות בדיקה נוספת כדי לוודא שזה לא חור. אולי זה חור או אסימפטוטה. בואו נעבור לגבי אסימפטוטה אופקית. אסימפטוטה אופקית, בואו נסתכל, זה הפונקציה שלנו. X בריבוע מינוס A בריבוע וכל זה בריבוע. אני לא צריך לטרוח לפתוח סוגריים, אבל ברור לי שאם אני אפתח סוגריים, אנחנו נקבל במכנה X ברביעית. זה יהיה בריבוע, X בריבוע בריבוע וכולי. זה לא משנה לנו. מה שכן אני רואה, שהחזקה למעלה, במונה, היא קטנה בהרבה מהחזקה למטה. כלומר, כשאנחנו נדבר במספרים שהם מאוד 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 גבוהים, הביטוי הזה יהיה קטן מזה, בהרבה, ולכן כל הדבר הזה יישאף לאפס. או כמו שחלקכם מכירים את הכלל, אם החזקה במונה קטנה מהחזקה במכנה, אז יש לנו הסימפטוטה Y שווה אפס. אבל ההיגיון שעומד מאחורי זה, זה תסתכלו מה קורה, כדוגמה, אם נציב במחשבון מיליארד, אז נעשה מיליארד חלקי מיליארד ברביעית. זה יהיה הרבה הרבה יותר קטן מזה, ולכן נקבל שבר שהוא שואף לאפס. וככל שנעלה במספרים, כל הזמן זה, התוצאה של זה תהיה משהו שמתקרב לאפס. זה ההיגיון של הסימפטוטה האופקית. יש את הכלל לפי החזקות, אבל מה שהסברתי עכשיו זה בעצם ההיגיון. זה y שווה 0, בסדר? אז בקצוות, אנחנו נראה שהפונקציה נצמדת ל-y שווה 0, שזה בעצם ציר x. הרי של הפונקציה, אנחנו סעיף ד', הרי של הפונקציה אין נקודות קיצון. אין נקודות קיצון. אז איך מוצאים נקודות קיצון? גוזרים ומשווים ל-0. אז בואו נגזור, יש לנו פה עבודה טכנית,
אז קדימה. F טאג שווה. נגזרת של מונה זה 1, אני לא רושם 1, כפול המכנה. X בריבוע מינוס A בריבוע, וכל זה בריבוע. פחות המונה כפול הנגזרת של המכנה. בואו נראה מה הנגזרת של המכנה. זה יהיה, אני גוזר לפי סוגריים, X בריבוע מינוס A בריבוע, הורדתי את החזקה 2 לפה, כפול נגזרת פנימית. מה הנגזרת פנימית של בפנים של הסוגריים? זה שני X, הנגזרת של X בריבוע. לא לשכוח זה פרמטר, לא לגזור את זה, A בריבוע. יש תלמידים מתבלבלים, תוך הסך הדעת, רושמים מינוס שתי A. A זה פרמטר, זה מספר, אנחנו לא גוזרים אותו. וכל זה חלקי המכנה בריבוע, כלומר X בריבוע מינוס A בריבוע בריבוע בריבוע. אז זה יהיה ברביעית. אנחנו לא נתייחס לזה כל כך. בואו נפרק את המונה. פשוט זה עבודה טכנית. אני כרגע לא פותח את הסוגריים. בואו נראה מה קורה לנו פה. יש לי פה X כפול 2 כפול 2X. כלומר 2X כפול 2X זה מינוס 4X בריבוע. וכל זה כפול X בריבוע מינוס A בריבוע. כל זה חלקי המכנה ברביעית. בואו נוציא, אני מחק את זה רגע, שנראה את זה יותר ברור. בואו נוציא את זה. קודם כל, לפני זה, אני מזהיר, בדברים האלה, אם אתם רואים שאתם הולכים, פותחים סוגריים ומקבלים ביטויים, מה זה מסובכים, אז תבדקו את עצמכם. אולי אפשר משהו יותר טוב. אני אוציא X בריבוע מינוס A בריבוע, כלומר, את הדבר הזה, אני אוציא גורם שותף. במונה. X בריבוע מינוס A בריבוע, זה גורם שותף, אני אפתח סוגריים, בהתחלה סוגריים גדולים יותר, מהדבר הזה נשאר לי את זה, X בריבוע מינוס A בריבוע, מינוס, את זה הוצאנו גורם שותף החוצה, נשאר לנו 4X בריבוע. וכל זה חלקי המכנה ברביעית. בואו נראה כמה שווה הביטוי הזה, X בריבוע מינוס A בריבוע, כפול, בואו נראה, x בריבוע מינוס 4x בריבוע זה מינוס 3x בריבוע. ופה מינוס a בריבוע. חלקי המכנה ברביעית. זהו, זו הנגזרת שלנו, אנחנו נעצור בשלב הזה פה. כן, היה לי אולי איזה הערה להגיד פה. לא, שום דבר מיוחד. אני ארשום את הנגזרת עכשיו בצורה מסודרת בצד, לא צריך את כל זה. ונמשיך לחקור. בעצם אנחנו צריכים להוכיח שאין נקודת קיצון. אז אנחנו גזרנו, אנחנו צריכים את הנגזרת להמשך. אז בואו נרשום אותה פה. F טאג. X זה X בריבוע. זה זו. בואו לא נסבך את הדברים. זה זה. זה הנגזרת, פה אפשר לרשום את המכנה, אני לא התייחסתי למכנה כי אנחנו כמעט לא נעבוד איתו. זו הנגזרת שלנו, מה אנחנו צריכים לעשות? צריכים להשוות נגזרת לאפס. כדי לבדוק מתי הנגזרת מתאפסת, לא מתייחסים למכנה, מספיק שהמונה, נבדוק מתי המונה מתאפס, וזה, אלה יהיו נקודות הקיצון החשודות. אז כדי שהמונה יתאפס, יש שתי אפשרויות. או שהסוגריים האלה מתאפסים ואז הכל מתאפס, או שהסוגריים האלה מתאפסים ואז הכל מתאפס. בואו נבדוק את הסוגריים הימניים. מינוס 3x בריבוע, מינוס a בריבוע שווה 0. אני משווה נגזרת ל-0. פותרים את זה כמו שפותרים משוואה ריבועית. העברתי a בריבוע אגף, נחלק במינוס 3. x בריבוע שווה a בריבוע חלקי מינוס 3. אנחנו אמורים להוציא שורש כדי לקבל כמה x שווה, אבל תהיה לנו בעיה. a בריבוע חיובי תמיד, כל מספר בחזקה זוגית, בחזקת 4, בחזקת 2, תמיד יהיה התוצאה חיובית, לכן a בריבוע חיובי תמיד. מינוס 3 זה שלילי, לכן התוצאה של זה זה שלילי, תוצאה שלילית. ואי אפשר להוציא שורש ממספר שלילי. לכן, במילים אחרות, הסוגריים האלה, הימניים, הם לא מתאפסים. בדקנו מתי הם מתאפסים, מתי שווה ל-0, קיבלנו אין פתרון, כי אי אפשר להוציא שורש. ולכן לא מתאפסים. בואו נבדוק את האפשרות השנייה. X בריבוע, זה כבר קורץ לנו שכבר עשינו את זה קודם, שווה A בריבוע, נוציא שורש,
וכמו קודם קיבלנו x פלוס a מינוס a. יש לנו נקודות קיצון חשודות ב-a ובמינוס a. אלא ש-a ומינוס a אינם בתחום ההגדרה, ולכן הנקודות קיצון החשודות, הן כבר לא חשודות, הן לא נקודות קיצון, אנחנו מעיפים אותן. ובמילים אחרות, אין לנו נקודות קיצון. לפונקציה הזו אין נקודות קיצון. אז זה סעיף ד', הרי שלפונקציה אין נקודות קיצון. בואו נמשיך. היי, מצא את תחומי העלייה והירידה של הפונקציה. איך מוצאים תחומי העלייה וירידה? אנחנו בונים מה שאתם קוראים טבלה, אני לא בונה טבלה, אני כותב ציר. זה דומה לטבלה שלכם, של חלק מכם. אנחנו רושמים תחום ההגדרה, A, מינוס A ו-A, ואם היה לנו גם נקודות קיצון, הייתי רושם גם את הנקודות קיצון. הולכים לנגזרת ומציבים ערכים מפה ומפה, כדי לראות מה קורה בתחום הזה. בתחום הזה ובתחום הזה. הולכים לנגזרת ומציבים. ושימו לב, היות, ואנחנו בודקים מתי הנגזרת חיובית, מתי הנגזרת שלילית, אנחנו נציב רק במונה. למה? כי כמו שאתם רואים, המחנה שלנו הוא ברביעית, כלומר חיובי תמיד. הוא חיובי תמיד, ולכן מה שישפיע על השליליות או החיוביות של הנגזרת זה המונה. כשהוא יהיה שלילי, הכל יהיה שלילי. כשהוא יהיה חיובי, הכל יהיה חיובי. זה מה ששכחתי לומר לכם קודם. אני לא מצמצם את זה אם מישהו עבר לו בראש. את זה עם המחנה, כאילו שפה יהיה בשלישית ופה לבטל את זה. זה לא טוב לי. כי אז, כשהייתי בא לטבלה הזו, הייתי צריך להציב בכל הנגזרת. כי בשלישית, זה יכול להיות גם שלילי, גם חיובי. המחנה יכול להיות גם חיובי, גם שלילי. אבל אם השארתי אותו ברביעית, בחזקה זוגית, אז הוא יהיה חיובי תמיד, לכן אני אציב רק במונה. בואו נעשה את זה בזהירות, אבל בזריזות. פה, מה נציב משמאל? היה לנו A גדול מ-0, תזכרו. זה יכול לשנות את התשובה. A גדול מ-0, A חיובי. אז משמאל למינוס A אני אציב מינוס 2A. מימין ל-A אני אציב 2A. ובין A ומינוס A אנחנו יכולים להיות רגועים, אנחנו יכולים להציב 0. בין מספר חיובי למספר שלילי, 0. בואו נלך למונה ונציב, נציב מינוס 2A. זה X בריבוע, במקום X אנחנו מציבים. מינוס 2A בריבוע, זה יהיה 4A, מינוס A בריבוע, סגור סוגריים, ושם מינוס 3 כפול מינוס 2A בריבוע, מינוס A בריבוע. בואו נראה, נעשה את זה גם בעל פה. זה מינוס 2A בריבוע, זה 4A בריבוע, פחות A בריבוע, זה 3A בריבוע, כפול. זה 4A בריבוע, כפול מינוס 3, זה מינוס 12A בריבוע, מינוס A בריבוע. או מילים אחרות, זה מינוס 13A בריבוע, כל זה. מה קיבלנו? 3A בריבוע, מינוס 13A בריבוע. זה לא חשוב אפילו כמה התשובה, אבל זה מינוס 39A ברביעית. A ברביעית חיובי תמיד, מינוס 39 זה שלילי, ולכן הנגזרת בתחום הזה היא שלילית, לכן הפונקציה יורדת. בואו נראה מה קורה אם אנחנו מציבים 2A. בואו לא נמחק את זה. יש לנו כבר את זה כתוב, אז בואו נציב 2A. פשוט נוותר על המינוס. איפה ש-X אני מציב 2A. אנחנו נקבל עדיין 4A בריבוע מינוס A בריבוע, זה 3A בריבוע. ופה לא משתנה כלום, כי מינוס 2A או פלוס 2A, אם נעלה אותם בריבוע, הם ייתנו אותו דבר. גם פה יהיה 4A בריבוע כפול מינוס 3 זה מינוס 13, מינוס 12A בריבוע, ומינוס A בריבוע זה מינוס 13A. גם פה זה יהיה שלילי מאותה סיבה. הנגזרת שלילית, ולכן הפונקציה יורדת בתחום הזה. בואו נציב בה X שווה 0, כדי לבדוק מה קורה בתחום הזה, תחום האמצעי. 0 בריבוע זה 0, מינוס A בריבוע, כפול, מינוס 3 כפול 0 בריבוע, כפול מינוס A בריבוע. נשאר בשני כל הסוגריים, מינוס A בריבוע, מינוס A בריבוע, זה A ברביעית, זה פלוס A ברביעית. A ברביעית חיובי, זה חיובי, ולכן עולה בתחום הזה.
אז לא ליפול ולהגיד, הנה יש פה נקודות קיצון. זה לא נקודות קיצון, זה לא בתחום ההגדרה, A ומינוס A. חיפשנו נקודות קיצון פנימיות, יצא לנו A ומינוס A, אבל זה לא בתחום ההגדרה. בקיצור, מצאנו באיזה תחום עולה, באיזה תחום יורדת. כן, בין A למינוס A, אני מניח שכל אחד מכם יודע לכתוב את זה, בין A למינוס A, הפונקציה עולה, וכאשר X קטן ממינוס A, ו-X גדול משני A, הפונקציה יורדת. ולאחר שעשינו את כל הדברים האלה, מבקשים איתנו לסרטט את הפונקציה. אני צריך את זה להמשך, אז בואו נרשום לנו את זה פה בצד. זה היה לנו מינוס A, ופה A, ירידה, עלייה, ירידה. בואו נסרטט, נסמן את הנתונים על הצירים ונסרטט את הפונקציה. זו מערכת צירים. אני יודע שיש לי אסימפטוטה X שווה A. בואו נעשה את זה בצבע אחר אולי. זה קיר, אסור לנו לחצות אותו, וזה קיר במינוס A, אסור לנו לחצות אותו. A ומינוס A. הפונקציה חותכת את הצירים ב-0, 0. הנה, היא עוברת בנקודה הזו. בסדר? בואו נבדוק. אנחנו יודעים שבחלק הזה הפונקציה יורדת, יורדת, ולא חותכת את ציר X. איך אני יכול לסרטט פונקציה יורדת שלא חותכת ציר X? אני לא יכול ככה, זה ירידה, ולא חותכת ציר X, היא תחתוך. אפשרות שנייה, זה בצורה הזו, היא גם לא יכולה לחתוך את ציר X. אז זה מסתדר, האפשרות השנייה מסתדרת. בואו נראה למה היא מסתדרת עם הנתונים. גם הפונקציה יורדת, היא לא חותכת את ציר X, וכמו שרואים, היא נצמדת לציר X, כלומר, יש לנו אסימפטוטה Y שווה 0. היא נצמדת לציר X, יש לנו אסימפטוטה Y שווה 0. אז זה מסתדר. כל אופציה אחרת של לסרטט פונקציה יורדת ולא חותכת ציר X לא יסתדר. בואו נבדוק בחלק השמאלי, פה, בתחום הזה, X קטן מינוס A. אנחנו יודעים שבחלק הזה הפונקציה גם יורדת. איך נסרטט פונקציה פה יורדת שלא חותכת לציר X? ככה אנחנו חותכים את ציר X, לא טוב. וגם פה אין לנו ברירה, אלא בכל דרך שתנסו, היא לא תהיה הגיונית, רק הדרך הזו. וגם פה זה מסתדר, הנה יש לנו אסימפטוטה ב-Y שווה 0, ציר X הוא אסימפטוטה, אסימפטוטה אופקית. אוקיי, באמצע הפונקציה עולה והיא עוברת בנקודה 0, 0. אז בואו נראה, הנה עולה. ולמה עשיתי את העיקולים האלה? אנחנו לא בדקנו היכן כמורה, היכן כעורה, וחלקכם אולי עוד לא למדתם בשלב הזה. אבל אני נצמד, יש לי אסימפטוטה אנכית, אז אני נצמד אליה פה קצת, והולך לנקודת חיתוך, עולה ונצמד לאסימפטוטה הימנית. יפה. בואו נראה סעיף זין. אנחנו יש לנו עוד 4 סעיפים, אבל הסעיפים עכשיו יהיו קצרים יותר, סעיפים חשיבתיים, סעיפים שמסיקים מסקנות. שאנחנו מסיקים מסקנות מהם. בואו נראה. מצא את התחום שבו fx שלילית, וגם הפונקציה הנגזרת שלה f tag שלילית. רוצים תחום, תמצא תחום של מספרים, שבו בתחום הזה גם הפונקציה שלילית וגם הנגזרת שלה שלילית. בואו נראה. אני אסרטט רגע ציר. בואו נסמן פה את fx, בואו נסמן למטה את f tag. ונבדוק. תסתכלו, אנחנו יודעים את F tag, אני אסמן פה גם את התחום הזה, A ומינוס A. אנחנו יודעים פה איכן הנגזרת שלנו שלילית ואיכן החיובית, כי בדקנו את זה קודם. מתי בדקנו? כשבדקנו עלייה וירידה. בדקנו עלייה וירידה ובדקנו מתי הנגזרת חיובית, מתי הנגזרת שלילית. פה, בתחום הזה, X קטן ממינוס A, גילינו שהנגזרת שלנו היא שלילית ולכן הפונקציה יורדת. הנגזרת שלילית, מה שעשינו קודם, בסעיפים קודמים. אז בחלק פה של הנגזרת, אני ארשום פה שלילית. בין A למינוס A, מה גילינו? שהנגזרת חיובית. בגלל זה הפונקציה עולה. אז הנגזרת שלנו חיובית בין A למינוס A. מה קורה כאשר X גדול מ-A? אנחנו יודעים שהנגזרת שלילית. כי הפונקציה יורדת בתחום הזה. בדקנו קודם, הצבנו, כשעשינו את ההצבות, ראינו שהנגזרת בתחום הזה
היא שלילית. בואו נראה מה קורה עם הפונקציה. הפונקציה פה, אני מסתכל על הגרף של הפונקציה, תסתכלו. בחלק, כאשר x קטן ממינוס a, הגרף של הפונקציה מתחת ציר x, מתחת ציר x, זה אומר שהפונקציה שלנו שלילית בתחום הזה. הפונקציה. עכשיו אני כבר רואה פה איזה משהו, אז אני אפלג את התחום, אבל אני רוצה להראות לנו את החלק מימין ל-a. x גדול מ-a, מה קורה לפונקציה? הגרף של הפונקציה כולו מעל ציר x. אם כולו מעל ציר x, אז הפונקציה חיובית. בואו נסתכל פה, בין a למינוס a יש לנו איזה פיצול. עד 0 היא שלילית, מ-0 היא חיובית. אז אני אוסיף פה את ה-0. הנגזרת שלנו בכל מקרה, ראינו בתחום הזה, בין a ומינוס a היא חיובית, אז אני רושם חיובית חיובית. זה נשאר, הנגזרת לא משתנה. בואו נראה לגבי הפונקציה. בין 0 למינוס a, בקטע הזה, בין 0 למינוס a, הגרף שלה מתחת ציר x. מתחת ציר x זאת אומרת שהיא שלילית. ובין 0 ל-a היא חיובית. זהו, עשינו מתי פונקציה חיובית, מתי הפונקציה שלילית, עשינו מתי הנגזרת חיובית, מתי הנגזרת שלילית, רוצים את התחום שבו גם הנגזרת שלילית וגם הפונקציה שלילית. בואו נסתכל, אני רואה בתחום הזה, תסתכלו, אני רואה פה הפונקציה שלילית והנגזרת שלילית. פה הפונקציה שלילית אבל הנגזרת חיובית, פה שתיהן חיוביות, פה גם הפונקציה חיובית והנגזרת שלילית. ולכן התחום בו הפונקציה שלילית וגם הנגזרת שלילית, אנחנו נוכל לרשום x קטן ממינוס a. בואו נראה רגע איפה זה. נמשיך לסעיף הבא. חטא. בחטא עוזרים לנו למצוא את נקודות החיתוך, אומרים לנו, מבקשים איתנו למצוא את נקודות החיתוך של הנגזרת, מצא את נקודות החיתוך של f tag, של הנגזרת, עם ציר y. כדי למצוא חיתוך של פונקציה עם ציר y, אנחנו פשוט נלך לאותה פונקציה ונציב בה x שווה 0. אז הנגזרת שלנו יש. אני חושב גם כבר הצבנו בה 0, בואו נראה. f tag, הצבנו פה 0, 0 בריבוע זה 0, יצא לנו מינוס a בריבוע, כפול, גם פה, מינוס 3 כפול 0 בריבוע זה 0, מינוס a בריבוע. אבל פה אני חייב להציב במונה, כי מבקשים, גם במחנה וגם במונה, מבקשים חיתוך עם ציר y. 0 בריבוע זה 0, מינוס a בריבוע, וזה ברביעית. פשוט להציב x שווה 0 בנגזרת, כי אני רוצה לדעת איפה הנגזרת חותכת ציר y. מינוס כפול מינוס זה פלוס, a בריבוע כפול a בריבוע זה a ברביעית. מינוס a בריבוע בחזקת 4 זה יהיה חיובי, כי בחזקה זוגית זה הופך אותה לחיובי, ושיש לי חזקה בחזקה, מה עושים? כופלים. זה a בחזקת 8. אפשר לצמצם. a ברביעית פה מצמצם נשאר 1, ופה נשאר רק a ברביעית. אז נקודת החיתוך של הנגזרת עם ציר, עם איזה ציר? עם ציר y זה 0, x הוא 0, וה-y 1 חלקי a ברביעית. סרטט באופן, בצורה כללית, בהסתמך על גרף fx, את הגרף של הפונקציה f tag. אם ידוע שלפונקציה fx יש נקודת פיתול אחת. בואו נשים את זה רגע, שלא יעוף. בואו נראה, צריך לסרטט את f-tag, את הגרף של f-tag, בואו נראה. בואו נראה מה אנחנו עושים ואיך אנחנו משתמשים בנתונים. עוד פעם. מיותר לציין שהתחום הגדרה הוא כמו התחום הגדרה של הפונקציה. כן? זה מאפס את המחנה. a ומינוס a. עזרו לנו ואמרו לנו בואו נחפש את החיתוך עם ציר y. אז החיתוך עם ציר y זה 0, 1 חלקי a ברביעית. a ברביעית זה חיובי. ולכן פה איפשהו יש פה חיתוך עם ציר y. אנחנו יודעים, נחזור רגע, אנחנו יודעים מינוס a ו-a, נחזור שוב, אנחנו יודעים שהנגזרת פה היא שלילית, פה חיובית, פה שלילית. כבר עשינו את זה קודם, כבר פעמיים. מה זה אומר שלילית? שלילית זה אומר שהיא
מתחת לציר X. כלומר, בחלק X קטן ממינוס A, בחלק הזה, הנגזרת היא מתחת ציר X. איך אני יכול לסרטט נגזרת מתחת ציר X כולה? כל הזמן, הנה, פה, זה גרף שכולו מתחת ציר X. בואו נראה בחלק הזה. A קטן ממינוס 0. A גדול מ-A. גם פה הנגזרת בחלק הזה, הנגזרת שלילית, כלומר מתחת ציר X. איך נסרטט גרף שכולו מתחת ציר X? כל אחד שינסה ככה, ככה. האפשרות היחידה זה רק ככה. זה לא מעניין אותי, לא לבדוק אם הנגזרת עולה, יורדת. אתם יודעים שהגרף שלה מתחת ציר X? אז הנה, זה האפשרות היחידה. כל מי שינסה לסרטט משהו אחר, זה לא יסתדר, אי אפשר לעשות דבר כזה. אם אני מסרטט דבר כזה, יש כאלה שבטעות עושים כך, אז הנה, אומרים לי, הנה, מתחת ציר X. זה לא נכון. למה עצרתם פה? אם אני מסרטט גרף כזה, הוא חייב להמשיך, ולכן חותך את ציר X, ולכן הוא בחלק הזה חיובי. לא עוצרים פה. האפשרות היחידה שהגרף יהיה מעל ציר, מתחת ציר X זה רק בדרך הזו. פה יש לנו בעיה קצת, כי אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים שהיא חיובית תמיד. אז איך אני יכול לסרטט פה חיובית תמיד? והנה, עובר את ציר Y. בואו נסתכל. אין להם שום דרך אחרת. אבל אנחנו מתלבטות מה עושים פה, ולכן בא המשפט הזה לעזור לנו. מה אומר לנו המשפט? סרטט את F-Tag, בהסתמך על FX. ידוע של-FX יש נקודת פיתול אחת. אני עכשיו אחדד את זה. יש נקודת פיתול אחת, כי בטח הרבה הגיעו לסעיף הזה, ואומרים, מה רצו מאיתנו בסעיף הזה? במשפט הזה. לפונקציה יש, ל-fx, יש נקודת פיתול אחד. אז הכלל הוא ככה. היכן עבור אותו x שלפונקציה יש נקודת פיתול, לנגזרת יש נקודת קיצון. עבור איפה שלפונקציה יש נקודת פיתול, לנגזרת שלנו יש נקודת קיצון. עכשיו בואו נסתכל רגע. יכולתי לסרטט, הלא אמרנו שהגרף כולו מתחת ציר X. יכולתי לסרטט ככה. הנה, הגרף מתחת ציר X, אין שום בעיה. ויכולתי לסרטט גם פה. אין שום בעיה. עד עכשיו לא, הייתי מקבל את מלוא הנקודות, אין שום בעיה. לא סותר נתונים. ופה אין לי ברירה, אני צריך לסרטט גרף. אני יודע שהפונקציה בין A למינוס A היא חיובית. הנגזרת חיובית, כלומר מעל ציר X. איך אני יכול לסרטט פה משהו מעל ציר X? רק בדרך הזו. אני חייב לעבור בנקודה הזו, והגרף חייב להיות מעל ציר X, אז זה יהיה פה. אז זה יהיה ככה. נוצרת לי נקודת מינימום בלי שאני אתכוון לזה. כלומר, אני רוצה שהגרף יהיה מעל ציר X, הנגזרת חיובית פה, אין לי ברירה אלא לסרטט את זה ככה. הגרף מעל ציר X ועובר בציר, חותך את ציר Y בנקודה הזו. ואז לכאורה הכל היה בסדר, אבל בגלל שאמרו לי, לא, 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 לפונקציה יש נקודת פיתול אחד, זה אומר שלנגזרת יש נקודת קיצון אחת בלבד. לכן זו נקודת קיצון היחידה שיכולה להיות. את זה אני לא יכול לסרטט בשום דרך אחרת. את זה ואת זה יכולתי לסרטט ככה, או כמו שהיה קודם. זהו. ולכן זה הסרטוט שהתקבל לי. שאלה ארוכה, חבל על הזמן. מצא את התחום, אנחנו בסעיף י' ואחרון, ניקח אוויר ונלך. מצא את התחום שבו הפונקציה F-Tag חיובית, וגם הפונקציה F-Tag עם חיובית. אז איפה F-Tag חיובית אנחנו כבר יודעים. אנחנו כבר רשאים למחוק פה את הגרף הזה. לא, את הגרף הזה אני צריך. F-Tag, טוב. כן, בואו נמחק את זה, שיהיה לנו מקום, ונעשה סדר. אני עושה עוד פעם ציר, אני ארשום למעלה F-Tag, את התחום של F-Tag ואת התחום של F-Tag. היה לנו מינוס A והיה לנו A. אנחנו כבר זוכרים בעל פה, נכון? פה היא הייתה יורדת, חיובית, שלילית. זה F-Tag, F-Tag שלילית פה, חיובית, שלילית. זה כבר אנחנו יודעים. מה קורה עם F-Tag? שאף אחד לא יעז בטעות בסעיף י' אחרי שעברנו סעיף כזה, שאלה כזו ארוכה, לנסות לגזור פעם שנייה ולבדוק איכן הנגזרת השנייה, חיובית או שלילית. לא לטעות, לא לעשות את זה. אנחנו צריכים להסיק מסקנות מהגרף של F-Tag. אנחנו עושים סוויץ' בראש ואנחנו אומרים, אנחנו רוצים לדעת F-Tag, לחקור את F-Tag, סליחה.
אנחנו נתייחס ל-F tag כ-L פונקציה. אנחנו נתייחס ל-F tag כ-L פונקציה, וה-F tag גיים כנגזרת שלה. F tag זה הפונקציה, F tag גיים זה הנגזרת שלה. בואו נסתכל מה קורה לפונקציה, ל-F tag. בחלק הזה, X קטן ממינוס A, הפונקציה שלנו עולה או יורדת? הפונקציה שלנו יורדת, F tag יורדת. אז מה זה אומר על הנגזרת שלה בתחום הזה? זה אומר שהנגזרת של הפונקציה הזו היא שלילית. כי היכן שפונקציה יורדת, הנגזרת שלה שלילית. והיכן שהפונקציה עולה, הנגזרת שלה חיובית. אז זו מבחינתנו הפונקציה, ולכן הנגזרת שלה שלילית. בואו נסתכל בחלק הזה, x גדול מ-a. הפונקציה שלנו, f tag, אני אומר את זה בשקט, אבל הפונקציה עולה, ולכן מה זה אומר על הנגזרת שלה? חיובית. בתחום x גדול מ-a, הנגזרת של f tag חיובית, כי ה-f tag עצמה עולה. עכשיו בואו נראה בתחום שבין a למינוס a. ופה מסתתר משהו שאני צריך לדבר על זה בקשר לסרטוט של f tag. בואו נסתכל מה הבעיה שלנו. אנחנו רואים שהיא יורדת פה עד איזושהי x ואחר כך עולה. זאת אומרת שהנגזרת שלה פה שלילית עד איזשהו x וחיובית בקטע הזה. עכשיו מי שיסתכל בפתרון של הספר, בסרטוט, כתוב לנו, אמרו לנו במפורש לסרטט באופן כללי את f tag. ולמה באופן כללי? כי אם נסתכל, אני אסרטט פה בקטן, אני יודע, סיכמנו והסברנו למה יש פה נקודת מינימום, אוקיי? אז אני יכול לסרטט את הנקודה הזו ככה, כמו שאני בחרתי לעשות, או בכל דרך אחרת. העיקר שתהיה פה נקודת מינימום, כן? בספר בחרו ככה. פה, כאילו את הקודקוד ממש לשים פה, ופה. בדיוק באפס, בדיוק בחיתוך עם ציר Y. אבל איפה בנתוני השאלה או איפה בחקירה שעשינו אנחנו יכולים לדעת את זה? אנחנו לא יכולים לדעת את זה. כדי לדעת את זה, אנחנו בעצם צריכים לגזור את הנגזרת, את F tag, לגזור אותה ולקחת את F tagיים ולהשוות לאפס. אבל שימו לב, אנחנו עובדים עם שכל ולא עובדים כמו רובוטים. בשלב כזה של שאלה, איזה סעיף זה? זה סעיף י. אחרי שעשינו כל כך הרבה שלבים, חקרנו את הפונקציה ואת הנגזרת מכל הכיוונים. לא הגיוני שסעיף כזה יבקשו ממני, בטח בטח לא בבגרות, לבוא, להתחיל לעשות נגזרת כזו מורכבת, נגזרת, מי שינסה לגזור את F-tag, לעשות נגזרת שנייה, וראה שזה הופכת להיות איזה נגזרת כזו מסובכת, ולקחת אותה ולהשוות אותה לאפס, ולראות היכן נקודת המינימום של F-tag. אז אנחנו לא יודעים היכן נקודת המינימום של F-tag, מה ה-X שלה, אנחנו לא יודעים, כאילו לפי תנאי השאלה, אם אני רוצה, אני יכול לגזור עכשיו, בטח, בטח, אנחנו לא הולכים לעשות את זה בסעיף י. מי שניגש לבגרות והוא עושה שאלה כזו ארוכה, והוא מגיע לסעיף ז' ח' והוא חושב שהוא הולך לעשות, סליחה, חקירה מחודשת, שירד מזה. או שהפתרון קצר, או שיש פה משהו לא בסדר בשאלה. אבל בספר, כנראה מישהו ידע את התשובה, וסרטט את זה ככה. את המינימום, תכף נעשה, כמוהו, כמו מי שעשה. סרטטו את זה ככה, בדיוק בנקודת החיתוך עם ציר Y, שזה היה 1 חלקי A ברביעית. אוקיי? בדיוק בנקודה הזו, כלומר, ה-X של נקודת המינימום הזו הוא 0. ועכשיו אנחנו נתייחס לסעיף הזה, כמובן, עוד פעם, אני מדגיש, אתם לא יכולים להגיע לזה, אלא אם כן עושים חקירה מורכבת ומסובכת, זה לא העניין פה, אנחנו לא אמורים לעשות את זה, ולכן בואו ניישר קו כדי לגמור את הסעיף הזה, ניישר קו עם התשובה בספר. אפס. ולכן בואו נסתכל רגע מה קורה פה. אנחנו נוסיף פה את האפס, ונבדוק מה קורה בתחום הזה. הנגזרת, כמו שאמרנו, F tag היא חיובית פה וחיובית פה, כי הגרף שלה מעל ציר X. מה קורה ל-F tagיים? בין מינוס A ל-0, עכשיו אנחנו יודעים שה-X פה הוא 0, בין מינוס A ל-0,
F-Tag, הפונקציה שלנו, היא יורדת, ולכן הנגזרת שלה, כלומר, F-Tag-a עם שלילית. לעומת זאת, בקטע הזה מ-0 עד A, הפונקציה שלנו, F-Tag, עולה, ולכן הנגזרת שלה חיובית. ועכשיו בואו נסכם, ביקשו מאיתנו בשאלה, איכן, F-Tag חיובית, וגם F-Tag-a עם חיובית. F-Tag חיובית, וגם F-Tag-a עם חיובית, פה. בין A ל-0. X קטן מ-A, גדול מ-0. בסדר, אז אני מקווה שאני הבהרתי את התשובה טוב. בקטע הזה, מי שנתקע בסעיף הזה, ובאמת צפה בסרטון כדי לדעת מה הבעיה, אז הוא לא היה אמור לדעת את זה. ומי שגזר פעם שנייה וישבה לאפס, צריך להיזהר, כי ברגע שמגיעים לשאלה כזו ארוכה ומרגישים שאני מתחיל בסעיף זין ח' להידרדר לחקירות וכאילו איזו שאלה חדשה, משהו לא בסדר. זה הכל, ביי להתראות.